ולפעמים במסע ומתן מועדים אותנו נמוך וזה קורה ביני ובינם והנשמה קוראת רק לצאת ואהוב כשבינינו משהו נקרא שותה עוד כוס קפה ואל מולי כך את יושבת ואיך זה מבפנים עולה מוכרח לדעת מה את חושבת איך זה בלילות הרבה נופלים הרק שמי הפחד ואיך זה כל כך מפתר לשים את הקצר מה שיחד אוי, לפעמים במסע ומתן מועידים אותנו למות וזה קורה שמה קוראת רק לצאת ולעוף כשבינינו משהו נקרא הבוקר מתגלם ואיך בגוף עצמי מתרחקת וכמה שבפנים כואב ומה רוצה זה רע ללכת זה הזמן שלא מרפא וזו האש אשר דורכת נשאר בינים ללכת לפעמים במסע ומתן מורידים אותנו נמוך וזה קורה ביני ובינה הנשמה קוראת רק לצאת ולהוא כשבינינו משהו
לפעמים במסע ומתן מועדים אותנו נמוך וזה קורה ביני ובינה והנשמה קוראת רק לצאת ולעוף כשבינינו משהו נקרא Thank you. Good evening.